אליסף פרץ ששחל את שני אחיו אלירז ואוריאל זכרם לברכה יסד מסע שליחים מיוחד לרגל יום העצמאות ה-70 למדינה. המסע המיוחד צפוי להתחיל 7 שבועות לפני יום העצמאות וצפויים לקחת בו חלק עשרות ארגונים חברתיים ויחידות צה"ל. הנה. מי מאיתנו לא חווה מסע בחייו? אני רוצה לדבר אתכם על מסע משותף. מסע של אחדות, מסע של שמחה, מסע של אהבה, מסע של עם. זה המסע לשנת ה-70 למדינת ישראל. מסע ה-70 הוא מסע שליחים שיוצא 7 שבועות לפני יום העצמאות. מסלול אחד יוצא מדגל הדיו באילת, המסלול השני יוצא מהאריה השורק בתל חי. שני המסלולים נפגשים ועולים יחדיו לירושלים. שלום לאליסף פרץ. שלום. אז מאיפה הגיע הרעיון למסע המיוחד הזה ומה קורה בו בעצם? ספר לנו. הרעיון בעצם הגיע מתוך איזושהי תחושה שאנחנו רוצים לתת מתנה למדינת ישראל. המסע הזה הוא כולו מסע של תודה, להגיד תודה על המדינה, על זה שזכינו לחיות כאן בארץ המיוחדת שלנו, על כל הסיפור הנפלא שיש לנו כאן. מסע של שותפות ושל אהבה ושל שמחה. המסע הזה בעצם התחיל מרעיון שלי ושל עמיחי שיקלי, הוא ראש מכינת תבור בנצרת אלית. אמרנו שאנחנו צריכים לעשות פה משהו, איזשהו אירוע קצת אחר, קצת שונה, שקודם כל מוציא את האנשים מהבתים, שמפגיש אותם, שמוציא אותם לשטח, שאנחנו צועדים בארץ, האהובה שלנו, נפגשים עם הסיפורים, עם האנשים, כן. וחוגגים, חוגגים את הנס המופלא שיש לנו, חגיגות ה-70 למדינת ישראל. כן, אני מניחה שזאת גם הדרך שלך להראות שלמרות השכול, החיים כאן בארץ ממשיכים. אני חושב שלמרות השכול לגמרי הצודקת, אבל זה לא רק למרות, אני חושב שזה בזכות, זאת היא המילה הנכונה. בזכות אלו שקריבו את החיים שלהם, שאגב אני חושב שאף אחד לא רצה להקריב, אבל הם רצו לשרת ולתת ולהגן על המדינה, וזה מחיר שהם שילמו. ואני שואל את עצמי מה אנחנו יכולים לקחת מכאן, ואני חושב שאנחנו צריכים להמשיך את הסיפור שלהם. והסיפור שלהם הוא הסיפור שלנו, סיפור של אוהבי הארץ, אוהבי המדינה. וכשאנחנו נצעד, אגב, הם יצעדו איתנו ביחד. אנחנו הולכים לקחת את הסיפורים שלהם ואת הדרך שבה הם צעדו, ולהמשיך את הדרך הזאת. ואני חושב שבסוף לכולם היה איזשהו חלום. החלום להפוך את המדינה הזאת להיות המדינה הכי טובה בעולם. ואנחנו, עם המעט שאנחנו יכולים, אנחנו עושים את זה. כן, מרגש. והציבור הרחב יוכל גם הוא להשתתף במסע הזה? לגמרי. אני אגיד שבעצם, אחד, אנחנו עכשיו בעיצומו של קמפיין מימון המונים, כי בעצם המסע הזה הוא בהשתתפות המון המון ארגונים, מכינות קדם צבאיות, חוגי סיור של קק"ל, קרן היסוד ומשרד החינוך. ותנועות נוער, והמון המון ארגונים, אחריי ומסע, שבהם כל אחד בא ותרם את התרומה שלו, אבל בסוף אנחנו צריכים את התמיכה של ההמונים. יש אתר שאפשר לכתוב פשוט בגוגל מסע 70, להיכנס ולראות את כל המקטעים, יש מקטעים שהם פתוחים למשפחות, למטיבי לכת, כל אחד יכול לבוא, להצטרף, לקחת חלק, להיפגש. שני המסעות, אני אגיד מילה עליהם, מסע אחד יוצא מתל חי, ביוטחת באדר, בחמישי לשלישי. המסע השני יוצא מאילת. זה מסע שליחים שבעצם כל יום גוף אחר מוביל אותו. כל יום יש לו איזשהו נושא שבו אנחנו נוגעים. שני המסעות מתחברים בקסטל, באירוע גדול, ביחד עם ראש אקה ועם שר החינוך. ומשם אנחנו צועדים לירושלים, עושים טקס סיום בבריכת הסולטן, ומסיימים בכותל המערבי בתפילה לשלום המדינה. אז אנחנו קוראים לכל הציבור לבוא, להשתתף, להתחבר, לדבר ולספר. אני מרגיש שהמסע הזה הוא גם מסע של עין טובה, לספר דווקא את הדברים היותר טובים והיותר משמחים והיותר מרגשים שלנו. כן, טוב, תקשיב, זה נשמע פשוט מדהים. אליסף פרץ, ישר כוח על היוזמה החשובה הזאת, תודה רבה לך. תודה רבה, ובואו לסעוד ביחד.